פה. קרא, סיפרת להם את הסיפור. אחרי השיעור. אנחנו עכשיו בפרשה, ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך, חטית למאור, להעלות לפנים. שימו לב בעומק, שאיך זה היה בנוי המנורה, יש כמה שיטות, אבל השיטה הפשוטה, האמצעית, אל מול פני המנורה. זה היה הולך בצורה כזאת. אם כן, מנורה אמצעית, וזה פונים אליה. מה הרמז פה? הרמז הוא שהיהודי חושב בטעות. הרבה יהודים, לצערנו הרב, אלה שהם לא שומרי שבת, או, איך אני אבוא כאן לאמריקה, היו צריכים לעבוד בשבת. לא יודע אם אתם יודעים, כל אלה שבאו לאמריקה בזמן הקדמון, היו חייבים לעבוד בשבת, לא כמו היום, יש להם חופש. מסכנים. היו יהודים מועטים, תשמעו את הסיפור כאן, היהודים הסורים, החלבים, מה זה שבת, אבא שלו היה שוחט אותו, מה? שבת? אף אחד לא הלך לעבוד בשבת. מה הם עשו? לקחו על הגב שלהם חתיכת בד, ולקחו כמה מסריקות וכמה שטויות, היו מסתובבים ברחובות, מוכרים. כולם נהיו ביליונרים, ביליונרים, לא מיליונרים. כל אחד יש לו מיליארד, היום בניינים. ובאו האחרים, היהודים האחרים שבאו מכל מיני ארצות, בשבת מוכרחים לעבוד. מוכרחים לעבוד, אין עבודה, אין פרנסה, ביי, חייתים היהודים באו, כל מיני מקצועות, חייבים לעבוד, מה נעשה? פיקוח נפש דוחה את הכל חס ושלום, כאילו זה פיקוח נלך, עבדו בשבת. נשארו כולם עבדים, עד היום הבנים שלהם והם מתעשר, התעשרו היהודים הסורים שלקחו, והיהודים הפרסים גם כן, שלקחו על הגב שלהם סחורות והסתובבו, נהיו היום, כל אחד נהיה... נהיו סוחרים כולם, סוחרים וברוך השם התעשרו. זה התורה נותנת לנו כאן רמז. אל מול פני המנורה, אדם חושב ששבת יביא לו נזק, יש שישה, שלושה מפה ושלושה מפה. גמרא אומרת, ראשון, שני ושלישי זה כנגד שבוע שעבר, רביעי, חמישי ושישי כנגד השבוע שיבוא. זה שלושה ושלושה. אתם רואים? מי זה האמצעי? השבת. אתה חושב שהשבת תביא לך נזק, אתה טיפש מטופש. אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. להפך, השבת תביא לך ברכה. ממה אתה שואב את הכוח ואת היכולת ואת העושר? משבת. עכשיו אספר לכם סיפור שהיה בירושלים. אני גרתי בשכונת בית ישראל. שכונה לא עשירה הייתה, מאוד אנשים בינוניים ולמטה אפילו. בבית ישראל זה מי שהיה במאה שערים, הייתם במאה שערים, זה בדיוק למטה, כמה... מרחק אולי של שלוש דקות, יורדים ממאה השערים, הולכים לבית ישראל. ישיבת מיר בבית ישראל הייתה, בדיוק בבית שלנו, למטה. אנחנו היינו למטה, ישיבת מיר הייתה באותו בניין גבוה למעלה. אם כן, היינו גרים שם, כולם היו יהודים פשוטים, אבל לא מחללי שבת אף אחד. לא היה לנו מחלל שבת בשכונה, לא זוכר. אוי ואבוי, מחלל שבת, כל השכונה, כולם היו יהודים שומרי תורה ומצוות. הספרדים היו בבית ישראל, אשכנזים במאה שערים, כולם היו, גם הספרדים, גם האשכנזים, ידעו מה זה שבת. יום אחד היה יהודי אחד, אני זוכר אותו כמו היום, יהודי קורדי, שהלך וקנה מכונית טקסי. קנה טקסי, פתאום רואים בשכונה, עובד בשבת. בר מינה כל השכונה, הלך אליו, חכם ששון, היה רב אחד, קראו חכם ששון, הלך אליו. אמר לו, ידידי, הסבא שלך צדיק, אבא שלך מתפלל איתנו, כולכם בבית הכנסת, כולנו שירי שבת, מה אתה השתגעת לחלל שבת? אני לקחתי הלוואות מבנקים, אני זה, אני שם, אני לא יכול בלי שבת. אמר לו, הרב, אתה יודע, מה שתפסיד בגלל שבת, אני אסדר לך את זה. תעשה חשבון, כמה הרווחת במשך השבועות האלה שחיללת שבת? לפי זה תבוא אליי בראש השנה, אם באמת נפסדת, אני אתן לך. טוב, עשו הסכם, אמר, טוב, אם יהיה לי בעיות, אתה משלם. אמר, אני משלם, מקבל על עצמי. טוב, לא הלך בשבת. עבר, הגיע ראש השנה, אמר לו, בואו חשבון, תיבנה ותיכונן את סיכון, בואו. הלך אליו, אמר לו, בואו תגיד לי, מה הפסדת? אמר, לא, ברוך השם, מאז שהפסקתי לחלל את השבת, היה לי תיקונים הרבה לאוטו, לא היה זה, הילדים ברוך השם לא היו חולים, עשיתי חשבון, לא הפסדתי. אמר לו, אז עכשיו אתה צריך להביא לי.
זהו, הטעות של האנשים חושבים שמשבת, אני אומר לכם, כל אלה שהלכו להיות פועלים, חייתים, מסכנים, נשארו עד סוף ימיהם. כאן באמריקה. הסורים והאחרים ועוד אשכנזים שהלכו, ששמרו שבת והלכו להיות, היו מוכרחים. פתחו חנויות, פה מנהטן, קנו אדמות, אין להם ברירה. שבת לא הולכים לעבודה. נהיו מיליונרים. זה סיפור כאן באמריקה. כל האנשים שהיו מוכרחים לא לעבוד, פועלים, נהיו מיליונרים. כל מי שהלך להיות פועל, נשאר פועל עם עוד $100 בחודש, פחות עוד $200 בחודש, הלך אסף גנות, התקוטן, נתנו לו עוד $500 בחודש, בשנה 5,000, מה היו מרוויחים פה? המשכורת גבוהה גבוהה זה היה $20,000. לפני, אני זוכר, ראיתי יום אחד עיתון ישן, שהיה כתוב שהרבנים פה, יש לנו הצעה לרב אחד, הצעה מאוד טובה, $2,000 משכורת בשנה, וגם הוא יקבל את כל מחירת חמץ, ואת כל זה יהיה בשבילו, ויהיה לו את כל הפדיונות, ואת כל השטויות האלה. בקיצור, בקיצור, זה היה, תדעו לכם, לפני 100 שנה, לפני 100 שנה, היה $2,000 הרבה כסף. כמו היום, אני חושב, $2,000 אז, כמו היום $80,000 היה. כן? כן, היה אפשר לחיות. למה הדיים הוא קטן? אמרתי לכם פעם, למה הניקל הוא גדול והדיים, כל בעולם תמיד הכסף שהוא יותר גדול, יותר גדול. ואז הדיים זה 10 סנט, והניקל זה 5 סנט. צריך להיות הדיים, צריך להיות הניקל, והניקל צריך להיות הדיים. בגלל שזה היה מכסף. הדיים היה עשוי עד שנת 64, שבא דה גול, והיה אומר לו, לבעל הקדוש ממשלת, לנשיא ארצות הברית, היה לו איזה חי, אייזנאואר, אמר לו, אתה אמרת כאלה $35, אתה נותן אום זהב, תביא לי. התחיל לזרוק, תביא לי סוף. והדולר היה אונס זהב, אונס היה דולר, אונס. לקח לו את כל הזהב שלו, עד שבסוף הוא אמר סטאפ, סטאפ, סטאפ. דולר דבר אחר, וזהב דבר אחר. אבל היה החוק הזה, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, תסתכלו בקיצור, אל מול פני המנורה, זה מוסר גדול של שבת. שבת לא מביאה נזק, להפך, היא תביא לך ברכה. מאיפה אתם יונקים? תסתכלו פה. איפה אתם פונים? לאמצעים. מהו האמצעים? מה מרמז? לשבת. זאת אומרת, כל השבוע תוכל לקבל פרנסה, ברכה, רווחה והצלחה מיום השבת. ותמיד באים אליי אנשים, הם אומרים שאם לא נפתח בשבת, כן, נפתח בשבת. אפילו הם לא יעבדו. יש אנשים שקנו חנויות במנהטן. הם חמורים, אני לא יודע. מי אמר להם במנהטן? אתה יודע כמה הם משלמים על חנות? הרבה כסף, 50,000, 40,000. לא יודע, כבר נהיה הדולרים כמו סנטים. 40,000 אני נותן. אני נותן $50,000 בחודש, בחודש. חנות קטנה במנהטן. אז הוא אומר, אני מוכרח בשבת. מה נעשה? אני תמיד רוצה להם דרך לעשות מחירות, לעזור להם ליהודים. אבל האמת, אסור ללכת ליהודי בכלל להיכנס לבעיות של שבת. בפרט פה באמריקה, שכאן השבת היא פרוצה, צריכים להפך, היהודים החרדים, להראות, אנחנו בשבת, אין לנו שום עסק עם הביזנס. אנחנו מנותקים לגמרי. אבל אני עוזר להם. עושים להם שטן מחירה, כמו שהרבה מהסורים עושים את זה. את המחירה שמיום שישי הוא מוכר לו את זה לפני השבת, עד יום ראשון בבוקר, הוא נותן. יש כל מיני שיטות לעשות. אבל הדרך הנכונה היא רצון, תלמדו מהסורים, תלכו לבד, אף פעם לא תיכנסו לחילול לשבת. כיוון ששבת חשובה יותר מכל מצוות התורה. כך כותב הרמב״ם, ששבת ועבודה זרה הם כל התורה כולה. כל המצוות, אם אדם עובר, נקרא יהודי רשע. אבל אם הוא מחלל שבת או עובד עבודה זרה, שניהם תתאו שאני אשווה אותם. דינו חס ושלום כמומר לכל התורה כולו, ודינו כגוי. רבי יוסף חיים זכר צדיק לברכה, בן איש חי, שהוא הלך לפי הרמב״ם כפשוטו, אומר, הוא לא מצטרף למניין, לא מצטרף לשבעה עולים, ואם הוא עולה לתורה צריכים מישהו להוסיף עליו, ואם הוא עשר במניין, אל תתפללו עד שיהיה עוד אחד, צריך שיהיה 11 יהודים, עד שבא רבנו הגדול, הרב אלטינגר, בעל בניין ציון, והרב עובדיה יוסף הסכים איתו, ואמרו, תשמע, היום הם לא נקראים ככה, הם מסכנים, יהודים טובים, ומלמדים עליהם זכות. אבל האמת, רבי יוסף חיים, לפי הפשט הוא צודק. חלל שבת דינו
כגוי לגמרי, במען צדקו יגדיל תורה ויעדיד, ידע וידע שמי רבה.